שלום לכם, לילה טוב, אני שמחה שהצטרפתם אליי לחדשות הלילה, מיד כל ענייני היום, אבל קודם זה. את הוויכוח מי מסכן את הציבור יותר, מפגיני בלפור או תלמידי הרב סולובייצ'יק זצ"ל, אני לא רוצה לנהל כאן. כל אחת משתי הקבוצות האנרכיסטיות קודחת חור בסירה של כולנו. כל אחת מהן מפוררת את הלכידות החברתית ושכחה כנראה מה זה כלל ישראל. אני גם לא שואלת הפעם למה בית המשפט העליון החליט שהפגנות זה דבר כל כך חשוב ששווה שאנשים יחלו, ואפילו חלילה ימותו למענם בזמן מגפה מתפרצת. בעיניי זה היה הדבר הראשון שפורר את המשמעת והאמון הציבורי. אבל אני כן רוצה להסביר איך אני רואה את ההתנפלות התקשורתית על החרדים. האמת שזה די פשוט. הכותרת היא דה-לגיטימציה לחרדים לקראת הממשלה הבאה. פוליטיקה. הרי לוויות המוניות, כמו שהראינו כאן בערוץ 20 בשבוע שעבר, היו גם ביפו וגם באום אל-פחם התכנסו אלפי אנשים. לא ראיתם שצף קצף תקשורתי, לא ראיתם כותבי טורים שקוראים לערבים לא לגיטימיים, וכמובן שמעתם ביקורת מיואשת על מאות מפגיני בלפור רק במוצאי השבת שעברה. עם זאת, הנה שתי התבטאויות רק מהשבת האחרונה נגד קואליציה עם החרדים. האחת של בן כספית שאמר כך, הפתרון פשוט, הקואליציה הבאה חייבת להיות קואליציה נטולת חרדים. הם התמכרו לעתיני השלטון, איזה ביטוי בזוי, הם התמכרו לכוח המשחית שמוענק להם על ידי הנאשם בפלילים, וכמו כל מחור, הסיכוי שלהם להיגמל בכוחות עצמם נמוך מאוד, אנחנו צריכים לעזור להם כי רק זה מה שיציל אותם ואותנו. כמה נדיב מצידו. כותב אחר הביע גם הוא תקווה שהחרדים לא יהיו בקואליציה הבאה, ואפילו הציע הצעה לקמפיין עבור ליברמן, והוא אמר, יש הרבה מפלגות שלא ישבו עם נתניהו, אבל רק מפלגה אחת שלא תשב עם דרי וגפני. גם אמנון אברמוביץ', המומחה לשמירה אתרוגית, אמר הלילה שהחרדים שומרים על נתניהו. ועכשיו, הכל ברור. הרי אם החרדים לא יהיו בקואליציה, גם נתניהו לא יהיה ראש ממשלה. הבנתם את זה? מה שהיה צריך להוכיח. ועכשיו נשאר חדשות היום. פותחים בסיכום החדשות. בעוד שעה קלה יפוגו תקנות הסגר. ראש הממשלה והשרים דנים כבר שעות בהערכתו, ככל הנראה לפחות עד יום שישי. במשרד הבריאות תומכים בהערכת הסגר, בשל התפשטות המוטציה הבריטית שגורמת לתחלואה גבוהה למרות החיסונים והסגר. מי שם מתנגד לסגר ולמה? אנחנו נחכה להדלפות מהישיבה. במקביל אושרה היום בכנסת בקריאה שנייה ושלישית הצעת החוק להכפלת הכנסות למפרי תקנות הקורונה. בצל נתוני התחלואה שלא יורדים, שתי לוויות המוניות התקיימו היום בירושלים. בשעות האחרונות, ממש בשעות האחרונות, אלפים בהלוויה של הרב יצחק שיינר זצ"ל בן ה-98 שהלך לעולמו כתוצאה מסיבוכי הקורונה. מוקדם יותר נערכה בעיר הלווייתו של ראש ישיבת בריסק, הרב משולם דוד סולובייצ'יק, שהלך לעולמו בגיל 99. גם הוא, היו לו סיבוכי קורונה. אנחנו נרחיב על שני הגדולים האלה בהמשך התוכנית. בצל הטענות על אוזלת ידה של רשויות החוק באכיפת התקנות, במשטרה אמרו שנמנעה הגעתם של מאות אנשים לאירוע ושנרשמו עשרות דוחות על הפרות שונות. סגן שר הבריאות יואב קיש התייחס לאירוע בחשבון הטוויטר שלו וכתב שמדובר בלוויה שתוביל ללוויות נוספות. גם ראש הממשלה התייחס ערב לאירועים בפתח ישיבת הממשלה. הנה. שיהיה ברור, התקהלות זו התקהלות זו התקהלות. זה לא משנה אם מדובר בחרדים, או בחילונים, או בערבים. לצערי, יש התקהלויות בכל הצדדים, בכל הציבורים הללו. צריך להפסיק את זה מיד, וצריך להפסיק לעשות מזה פוליטיקה. להתמקד בהפרות של ציבור אחד, ולהתעלם מההפרות של ציבורים אחרים. זהו, אנחנו כדי למנוע את התפשטות המחלה, סגרנו את נתב"ג, כדי למנוע כניסה של מוטציות חדשות, וגם את מעברי הגבול היבשתיים. גם הפועלים הפלסטינים מהרשות לא מורשים להיכנס לישראל בעקבות הסגר, אבל למרות זאת, תראו את התמונות שצולמו הבוקר בסמוך למעבר תרקומיה מדרום הר חברון, מעבר שמשמש בשגרה עשרות אלפי פועלים, ושם ממשיכה לפעול פרצה בגדר, בגדר ההפרדה שדרכה נכנסים, כמו שאתם רואים, אלפי פלסטינים לישראל, הישר להסעות שמחכות להם
בדרכם למקומות העבודה השונים. כמה אבסורד, ככה פשוט. פוליטיקה עכשיו, 4 ימים לסגירת הרשימות לכנסת, שורה של מצטרפים, עוזבים ומתאחדים במערכת הפוליטית. שר המשפטים לשעבר ניסנקורן הודיע היום על פרישה מהחיים הפוליטיים, נזכיר, זה ההוא שבעצם בגללו יצאנו לבחירות. יש מי שחשבו שיושב ראש מפלגת הישראלים, חולדאי, שממנה פרש ניסנקורן יפרוש בעצמו לאחר ההכרזה של שר המשפטים לשעבר, אבל הערב הוא קרא לחיבורים. אנחנו נמשיך ונדבר עליו בהמשך. וגם על מפלגות הימין שעשו שם חיבורים, נתעדכן כמובן בהמשך עם הלל ביטון רוזן. הבוקר סיכלו כוחות הביטחון פיגוע בצומת גוש עציון, כאשר מחבל העיץ בריצה לכיוון החיילים שיבטחו את הצומת ותחנת האוטובוס, תוך כדי שהוא שולף סכין. לוחם מגדוד נחשון זיהה את הסיטואציה ופעל מהר. נשמע עכשיו את דברי המפקד שלו בשטח. הלוחם עמד בטרמפיאדה, מזה דמות חשודה שרצה לעברו ושולפת סכין. הלוחם מבצע ירי של 3 כדורים ומצליח לנטרל את המחבל. הכוח פעל באופן מקצועי ומדויק. לוחמי הגדוד ממשיכים לשמור על תושבי הגזרה. מצדיעים לכם. כדאי לשים לב שבחודש האחרון ישנה עלייה במספר הפיגועים ובניסיונות הפיגועים. בתחילת החודש היה עוד ניסיון דקירה בצומת גוש עציון, בהמשך ניסיון ירי ודריסת לוחם מגדסר צנחנים. עוד 3 ניסיונות דקירה היו בשבועיים האחרונים, בהם ניסיון הדקירה של הלוחמת ליד צומת גיטאי אבישר. אז ראשית, באמת כל הכבוד לכוחות הביטחון על הערנות המבצעית, אבל שנית, אל תחזרו לז'רגון המפגע הבודד. זו תופעה, כדאי להתייחס אליה כתופעה, זה יעזור לעצור אותה יותר מהר. תחזית מזג האוויר לסיום, הלילה יהיה בהיר עד מעונן חלקית, מחר תחול עלייה ניכרת במידות החום, בשלישי ימשיך להתחמם, וברביעי הטמפרטורות יוסיפו להיות גבוהות לעונה. גשם עדיין לא נראה באופק. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר לילה טוב לכתבנו הפוליטי הלל ביטון רוזן. שלום. שלום, שרה, לילה טוב. לילה טוב. אז קודם כל, יש משהו שקורה בשעות האחרונות. אני שומעת על פגישות אולי מצד ימין דווקא לליכוד. כן, אז באמת כל העת יש פגישות בניסיון ככה ליצור חיבורים. השבוע כנראה יהיה שבוע מאוד דרמטי, ומה שראינו ממש בסוף הגשת רשימות במועד ג', כנראה שגם נראה הפעם, אנחנו מבינים... שוב ליל הסכינים הקשרות. אנחנו מקווים שסכינים לא ישלפו באותו לילה, אבל לפי מה שאנחנו מבינים, יש צורך חד משמעי הפעם, שמה שקרה במועד ג', וב' וגם א', לא יקרה הפעם. יש באמת ניסיונות וגם רצון, לפחות מצד הבית היהודי וגם מהליכוד, שככה מנסים לתווך. רגע, בוא תסביר לנו איפה זה עומד. כרגע... ימינה והציונות הדתית בית יהודי בטוח לא? כן. או שיכול להיות מצב שום שכן? דבר כרגע לא בטוח. אנחנו אפילו יכולים להגיד בזהירות שבמידה וסמוטריץ' יבין שאין ביכולתו ללכת רק עם הבית היהודי לבד, לא מן הנמנע שהוא ינסה לחזור לבנט, שאני בטוח שישמח לקבל אותו. יתרה מכך, חגית משה מבחינתה קודם כל רוצה למצות את המסע ומתן עם סמוטריץ', ולאחר מכן מצהירה ובגלוי שהיא תרצה לצרף גם את בן גביר, שהיום בבוקר יתאחד ביחד עם מפלגת נועם, וגם הם, לפי מה שאנחנו מבינים ככה, מגורמים בסביבתם, מנסים עדיין לשכנע אנשים כמו אלי ישי להצטרף, כמו מפלגת צומת, כמו את השר אמסלם, סליחה, שר לשעבר אמסלם, כדי באמת ליצור איזשהו גוש שימצא את מקסימום הקולות שטמונים בציבור הימני והציבור הדתי. אבל אנחנו רק צריכים להיות ישרים ולומר שכרגע הסקרים מנבאים גם לגוש כזה, 4-5 מנדטים במקרה הטוב, זה אומר שכל מספרי 2-3 והלאה, כן. ברשימות לא ייכנסו, זה אומר נציג לכל מפלגה. כרגע הסקרים אומרים דבר חד משמעי, גם סמוטריץ', גם בית היהודי, גם עוצמה יהודית, כל שאר המפלגות הללו יהיו מחוץ לכנסת הבאה. וזה הדברים כרגע שעומדים לפתחו גם של ראש הממשלה, שמאוד טרוד בכך, שמבחינתו כל קול שם שהולך לפח, זה קול שהולך לגוש שימליץ או לא ימליץ עליו לאחר מכן, לאחר הבחירות. וכמובן שהעניין הזה
גם מטריד את אותם מפלגות עצמן, שוודאי לא ירצו להיות בבית בכנסת הבאה. כן. בוא נדבר על מה שקורה משמאל. דיברנו לפני מספר ימים על כך שאולי חולדאי יפרוש. אולי נוכל להראות דברים שהוא אומר היום? הנה דברים שאומר היום רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, יושב ראש מפלגת הישראלים. אין לנו. בסדר, כבר מאוחר, עייפים, עד שמוצאים את זה. כן, בסדר. אז אנחנו נתקצר את מה שהוא אמר. רון חולדאי אמר, למרות הפרישה של אבי ניסנקורן, אנחנו ממשיכים קדימה, ולעת עתה לפחות הוא לא פורש. כרגע, הסקרים מנבאים לאיחוד בינו לבין מפלגת העבודה כשבעה מנדטים, מה שדווקא מגדיל במעט את הגוש של נתניהו, אבל הפרישה היום של אבי ניסנקורן חשוב להזכיר ולהגיד, הוא אומר, אני פורש מהחיים הפוליטיים, לוקח פסק זמן מהחיים הפוליטיים, אני לא אופתע אם בסופו של דבר הפרסה הזאת הפוליטית שקוראים לה אבי ניסנקורן, שהצטרף למפלגת הישראלים לאחר שעזב את כחול לבן וגרם לפיזור הכנסת. זה הדבר, אמרתי את זה במבזק, אבל זה פשוט לא יאומן. אחד עם, בוא נזכר, מיקי חיימוביץ', שגם היא הייתה בעד לפרק את הכנסת, היא גם לא תהיה שם בכנסת הבאה, נכון? היא פרשה מהחיים הפוליטיים, היא אמרה זה גדול עליי. רם שפע מנסה את כוחו בפריימריז מחר במפלגת העבודה, וכמובן שיש את אסף זמיר, שגם הוא כרגע יצא מהחיים הפוליטיים, כי הוא בונה על כך שהוא החליף את רון חולדאי. ספק גדול אם זה יקרה בעיריית תל אביב. ושרה, אם אפשר באמת עוד עדכון מהדקות האחרונות, כרגע אנחנו נמצאים בשיאה של ישיבת הממשלה שצפויה להכריע בעתיד המשך הסגר. לפי מה שאנחנו מבינים מגורמים שנמצאים שם בישיבה, כן, אמרתי אחרא, שאנחנו מחכים להדלפות. הכרעה, אנחנו לא נקרא לזה הדלפות, אבל לא, הדלפות, דיווחים מתוך הממשלה. כן? ככל הנראה תהיה הכרעה עד חצות. בכיר בממשלה אומר לנו את הדבר הבא, כחול לבן מוכנים לשלם במאות ואלפי מתים בכדי לקבל סיכוי לעבור את אחוז החסימה. רגע, אתה צריך להסביר, מה העניין שם? למה, איך זה אמור לסייע להם לעבור את אחוז החסימה, ומה הם רוצים עכשיו בתוך ישיבת הממשלה? אז אני אגיד את הדברים פשוט כהווייתם, ובאמת שזה לא קשור לשום אג'נדה פוליטית כזאת או אחרת. גורמי המקצוע גורסים בכך שחייב להאריך את הסגר לפחות בשבוע, בכדי להבין עד כמה מצב הווריאנטי, מה שאנחנו מכירים כמוטציות, חמור. פרופסור נחמן אש אומר שמעל ל-70% מהנדבקים כרגע במדינת ישראל נדבקו במוטציות. זה כבר לא נגיף הקורונה המוכר והידוע. אז זה למעשה מה שמשרד הבריאות מבקש. בסיעת הליכוד, וכמובן ראש הממשלה, תומכים בכך שצריך לעשות כדברם של בחירי משרד הבריאות, מהסיבה הפשוטה. וכחול לבן מתנגדים לעמדת משרד הבריאות, או שזה תרגיל פוליטי? ממש כך, תרגיל פוליטי נלוז ביותר. כחול לבן, כרגע כל מה שהם רוצים, זה להתאפס בסקרים, להגיע למצב שהם כרגע היום היו בערב 4 מנדטים, הם טיפה עולים, ואיך הם חושבים שהם יכולים לעשות את זה? בכך שהם יסכנו את בריאות הציבור. מדובר פשוט בשערוריה. אין שום מודל שתומך במה שכחול לבן כרגע מבקשים לעשות. האם כחול לבן משתמשים בנושא הזה של הסגר? כן. כדי להפעיל איזשהו מנוף, ללחוץ על הממשלה, לעשות יותר כנסות, משהו אחר שקשור למלחמה הבאה? אז היום אושר מתווה הכנסות שכחול לבן ביקשו לאשר. נכון. ויחד עם זאת, התנאי שלהם היה שסך הכל עד יום חמישי, שזה עוד 4 ימים, יאושר פתיחת הסגר. היום בני גנץ מתדרך עיתונאים ואומר, החל משבוע הבא נפתח עסקים, נפתח את מוסדות החינוך. על מה הוא מדבר למען השם? כרגע במדינת ישראל היום מקדם ההדבקה עלה מ-0.93 ל-0.95, ויתרה מכך, קצב הנפטרים, קצב החולים הקשים נותר בעינו, גם כאשר אנחנו נמצאים בסגר לכאורה. אני אומר סגר לכאורה, כי מה שכרגע קורה ברחובות ישראל בכלל המגזרים, זה ממש לא סגר. תיכנס רגע לראש שלו, מה הוא חושב שהוא משיג? הוא חושב שכרגע בחסידות תל אביב הוא יכול לקבל בתור איזשהו גורו, איזשהו אדמור של שמאלנים כאלה ואחרים, להחזיר את הבי שתמך בו, בי שרק לא נתניהו, שרובם מה לעשות, חושבים שכל הקורונה הזאת זה איזושהי קונספירציה של ראש הממשלה או של גוש הימין במדינת ישראל לשעבר, והוא חושב שאם באמת הוא כרגע ייתן את מבוקשם, שזה בעצם לשחרר את הסגר, ויהיו ההשלכות אשר יהיו,
אז הוא יצליח להחזיר לו איזשהו כוח פוליטי. למה? כי כן, כרגע אחוז הנדבקים בתל אביב הוא נמוך מאשר יש בבני ברק. אבל למה זה? כי בתל אביב חיים בצורה מרווחת יותר ממה שחיים בבני ברק. אם יש היום אב לעשרה ילדים שנדבק בקורונה, אז יממה שניים לאחר מכן, כן. יש עוד 10 נדבקים, מאשר אדם שגר בבית חדר עם חתול אולי. לא, או עם שניים, שלושה ילדים. או עם שניים, שלושה, אם הוא יתפרע. בסדר כן. גמור. תודה רבה, הלל ביטון רוזן, שהיית איתנו לילה טוב. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו עכשיו עם הפרשנים שלנו, אריק בלומברג, מנכ"ל בלומברג תקשורת, לילה טוב לך. ולילה טוב ליהודה איזיקוביץ', יועץ תקשורת. לילה טוב גם לכם. יהודה, בוא נדבר רגע לא על ההיבטים התקשורתיים, אלא על עצם העניין. אנחנו בשעה זו ממש עדיין לוויה, גם בבוקר ראינו אלפים רבים בלוויות, ואנחנו בהמשך נדבר גם על הרב שנייר וגם על הרב ברח לי רגע, סולובייצ'יק. כן. אבל בוא נדבר באמת על עצם העובדה שיוצאים. מאיפה אתה חושב שזה נובע? זה נובע מסוג של הכחשת קורונה? זה נובע מכיוון שזו מצווה כל כך גדולה, אנחנו נעשה את זה אף על פי כן? זה נובע כאיזשהו צעד של התרסה אל מול המדינה? אז תראי, אני כמו רבים אחרים במדינת ישראל, הייתי די מזועזע מהתמונות שראינו, וצריך להסביר את הדבר, את התופעה הזאת. אני אספר רק סיפור קטן שהתרחש פה בעיר אלעד, רק לפני 3 שבועות, נפטרה פה אישה צעירה כבת 40 והשאירה 5 יתומים, אני את האירוע הזה העליתי בסטטוס אצלי בוואטסאפ, והגיעו 2 תגובות. אחת מאדם חילוני שכתב לי, אל תהיה בטוח שזה בכלל מהקורונה, יכול להיות שזה מסיבוכים של שפעת. והשני, חרדי, כתב לי זה, אל תהיה בטוח שאילולא היה הקורונה, אלא הייתה נפטרת ממשהו אחר. זאת אומרת, 2 אנשים נונות לחלוטין, אבל המחנה המשותף היא בין שניהם, זו הכחשת קורונה, כל אחד מסיבותיו הוא. התופעה הזאת היא לא חרדית, היא לא רק ישראלית, היא כלל עולמית. כתבת גרמנית סיפרה לי שאצלם בגרמניה כ-20% מהאוכלוסייה מכחישי קורונה בדרגות שונות. זאת אומרת, יש כאלה שטוענים שהכל קונספירציה, יש כאלה שיתנו שאכן יש קורונה, אבל זה לא יותר גרוע משפעת משודרגת. אוקיי, אז אני זורמת רגע איתך. נניח שבעצם מדובר באוכלוסייה שלא חושבת שיש קורונה בעולם, וזו המצאה. עדיין, אם יש 20%, זה היה אמור להיות גם בציבורים אחרים, שאנחנו רואים כאלה התקהלויות המוניות, אבל אנחנו לא רואים את זה. אני מנסה לחשוב... אז אני אומר, עכשיו, בהקשר של מגזר חרדי, מכיוון שהוא חי בקהילות, ומכיוון שהאמונות שלו נבנות על בסיס קהילתי, יותר קל לסמן אותם כקבוצה. האם זה לא קיים קהילות אחרות במגזרים אחרים? ראינו בלי סוף. מסוכני, אנחנו... ראינו, אבל לא ראינו, נגיד, הופעות. אני מנסה לחשוב איפה יש התקהלויות ענקיות במגזרים אחרים, אז זה בדרך כלל הופעות ואיזה, אני יודעת מה, מראטונים, הדברים האלה שצריך לארגן באופן יזום, את זה אנחנו לא רואים, כי בעצם אנשים חוששים מהחוק, ופה אנחנו רואים אנשים לא חוששים. אני חושב שגם התמונות שברקע שכרגע מציגים דווקא כן קבוצות מסוימות שלפעמים מונים אלפים, ואולי לפי טענתם אפילו יותר מ-10,000 איש, שמייצגים דעה דומה שאומרת, אצלנו הקורונה לא מגיעה, אנחנו נמצאים באוויר פתוח והכל בסדר. אבל אני לא רוצה להתייחס דווקא לצד פוליטיקה, זה אחרת דווקא לתופעה הכלל עולמית, רק תקחי בחשבון גם בארצות הברית, שהמספרים שם של מכחישי הקורונה עוברים את ה-30%, שזה לא ספק תופעה כלל עולמית. עכשיו אני אומר עוד פעם, בגזר החרדי זה בולט יותר, מכיוון שיש גם אירועים יותר משמעותיים שבהם אפשר לראות את התופעה, אבל עדיין אני לא חושב שהיא קיימת. מה גם, כן. ובואו נהיה אמיתיים, כולנו רואים את מספר המתים, אנחנו מודעים למה שקורה סביבנו, לראות את כל זה ולהתכחש לזה, זה גובל בטירוף. זאת אומרת, אין דרך להסביר את התופעה הזאת. כן, אריק, אנחנו רואים כל הזמן את התמונות, גם של ההפגנות בבלפור, אני ראיתי בתחילת התוכנית לוויות באום אל פחם וביפו להבדיל. אנחנו עכשיו נעבור בו לסיקור התקשורתי. לא ראינו את אותה התייחסות למה שקורה שם, כמו מה שהיה היום בירושלים. למה? תראי, אצל החרדים, הנושא, קודם כל, אם אני יכול שנייה אחת לעשות איזשהו סוויץ' קטן בעניין,
אצל החרדי באמת כל הנושא של הקורונה הוא הרבה יותר מורכב. אנחנו רגילים כולנו, גם בציונות הדתית, אבל בטח בציבור הרחב, לחטוא ולשים את כל העדה במקשה אחת, ובמגזר החרדי זה הרבה הרבה יותר מורכב. קודם כל אנחנו מסתכלים פה באמת על חסידויות שנחשבות ליותר קיצוניות ופושות, כן, למרות שבריסק זה לא חסידות, אבל אנחנו נדבר על זה בהמשך. נכון, אנחנו לא מדברים על זה, אבל בוא סתם ניקח לדוגמה את בלז, שזה חסידות של כמה, שקצת יותר מ-10,000, קצת פחות מ-10,000 איש, חסידות שבאמת חיה וזורמת עם הקורונה, כאילו אין קורונה בכלל, ומצד שני אנחנו רואים את חסידות גור, שהרבי מגור מתנהל באדיקות מאוד רבה וממש בחרדת קודש. נכון. וזה מאוד מסובך ומאוד מורכב, שיש לך שכן שנמצא מול הבית שלך, והוא לא שומר על קורונה בכלל, ואתה שומר באדיקות, וזה משהו שמתערבב מאוד חזק בתוך המגזר החרדי עצמו. ולתוך הדבר הזה אנחנו באמת נכנס גם וקום שהוא מאוד גדול, וקום בהנהגה החרדית שאולי לא הייתה הרבה מאוד שנים. אנחנו זוכרים מנהיגות חרדית של הרב אלישיב ובוודאי של הרב שח, ובהיבט הספרדי כמובן של הרב עובדיה, אנשים שהם היו עם כל עולם התורה מאוד ארציים ומאוד מחוברים למה שקורה. יהודה, אתה מסכים עם אריק שיש וקום בהנהגה החרדית? אני מתקשה, כי גם בראייה היסטורית, אם נזכור, הרב שח ציינת קודם, אל תשכח שבשנת 1990 כמדומני, 89 או 90, בבחירות ההם, שתי המפלגות האלה, שתי הזרמים של היהדות החרדית, כלומר הציבור חסידי והציבור הליטאי, נפרדו לשתי מפלגות. זאת אומרת, הרב שח, לממרום תפקידו, עדיין לא הצליח לכופף את דעתו על ציבורים אחרים, ואני חושב שמה שהיה אז, אם יש שינויים, אני לא חושב שהם שינויים יותר מדי משמעותיים. תמיד יש דור אחרי דור רב שמנהיג את הציבור, יש רבנים שהרחיבו דיבורם, ויש רבנים שמצמצמים במילותיהם, כמו הרב חיים קניאבסקי, אבל עדיין ההנהגה היא די מוחלטת, ההוראות הן די ברורות, טוב, והציבור... טוב, אבל אני רוצה ברשותכם רגע כן לעבור, כדי שנספיק עוד דברים, לסיקור התקשורתי. שוב, מה שאנחנו רואים בכלי התקשורת, ערוץ 12, 13 ואחרים, זה התנפלות. פשוט ככה, ואנחנו לא ראינו את זה, לא כשהיו לוויות, כמו שאמרתי, במגזר הערבי, וכמובן שלא על ההפגנות בבלפור. איש לא אמר שם שזה הפצת מחלות, אריק. בהחלט, את יודעת, זה די משקף גם את התפיסה האידיאולוגית של רשתות התקשורת המרכזיות, אג'נדה מאוד ברורה. לבוא ולצאת בחריפות נגד כל דבר שנתפס חלק מגוש הימין, מסורת, זהות יהודית, זה לא משהו שהוא חדש, חדשה די ישנה, ולבוא ולתת הנחות למגזרים אחרים, כמו המגזר הערבי, שבוודאי ששם הבלגן והכאוס משתולל לא פחות, ואותו דבר גם כמובן לגבי ההכלה הבלתי נגברת למה שקורה בבלפור, שזה חלק ממערך ואג'נדה הרבה יותר גדולה. זה מאוד פשוט, זה משוואות פשוטות שאנחנו מכירים. כן. אוקיי, בואו ברשותכם נעבור לעניין הבא. התארחה היום כאן באולפן הגברת שרה נתניהו, בזמן כנסת אצל יערה עזרת. תשמעו מה שהיה לה לומר על הסיקור התקשורתי של משפחת נתניהו. יש לטלוויזיה ולאמצעי התקשורת כוח מאוד גדול בלעשות דברים חיוביים, לגלות איזה פשלות שקורות באיזה מקום, ואז באמת אפשר לקום ולעשות משהו ולעזור. אבל רק לנגח, ובצורה כל כך גמותה, את יודעת, כי אני הרי רואה את כל הדברים, למשל, שאני עושה, שראש הממשלה עושה, אין לזה שום זכר לפעמים בתקשורת. פתאום אני אומרת עולם הפוך כזה. אוקיי, לא ראינו את מה שכתוב בסטרייפ, שהיא אמרה שהיא לא צופה בערוצים הישראלים. אתם יודעים שהגיעה כבר כמה פעמים לערוץ 20. מה אתם למדים מהסיפור הזה, יהודה? תראי, אני ממש בימים אלה, לפני שלוש שנים כמדומני, היה את האירוע הזה של תפסו את כביכול את יאיר נתניהו, מבלה באיזשהו מקום, והיה על זה סערה גדולה. ואני כבר אז אני אומר, חברים, את האיש שבחרנו, קוראו לו בנימין נתניהו. כל יתר בני המשפחה שלו, מה הם עושים,
מה הם צורכים ומה הם עושים, זה פשוט לא אמור לעניין אותנו. הם לא אמורים להיות חלק מהסיפור בכלל. האיש היחיד שצריך לעניין אותנו, ראש הממשלה, לטוב ולמוטב. ואני באמת אומר, אני ברור צר לך לי. ברור לך שלפחות מבחינה, איך אני אקרא לזה, רכילותית, זה כן מעניין. כלומר, אשת ראש הממשלה, מה היא אמרה, מה היא לבשה, מה, זה אייטם בכל מקום, זה ברור. אוקיי, אבל עדיין, בגדר כדעה או כמוקד להתקפה, זה אני רוצה להגיד, רכילות זה בסדר, אני מבין את זה. אבל שהיא הופכת להיות מרכז העניינים, שהיא הופכת להיות המטרה לפגיעות, זה בעיניי כבר חורג מכל ידיעה צהובה ככל שהיא תהיה. ובעיניי זה המקום שבו התקשורת פספסה לגמרי את המטרה שלה, של ביקורת בונה, ביקורת שנועדה באמת לשנות דברים. ובעיניי מה שעושים לשרה ולמשפחת נתניהו ככלל, זה עוול שהתקשורת כאילו בולעת אותו בשיא הטבעיות, שזה בסדר גמור, בזמן שכל מי שמסתכל מהצד זועק לשמיים על העוול הזה. כן, אריק, הדימוי של שרה כמי שמושכת של הגברת נתניהו בחוטים מאחורה, הוא דימוי שיהיה קשה מאוד להפריך אותו עכשיו. קודם כל, השאלה אם הוא שווה הפרחה, אם הוא לא נכון, בואו נחיל עם זה. זאת אומרת, בסוף, אתה יודע, נשים חזקות במהלך ההיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל היו חסרות. האמת היא שאני לפעמים אומרת שאם היא משכה בקלעים והביאה להישגים של נתניהו, אז שתמשיך למשוך מאחורי הקלעים. תראי, מי שיוצא החוצה ומי שרוצה להיות בחזית, צריך לדעת שהוא גם יקבל הרבה מאוד ביקורת, ויש לזה השלכות. פולה בן גוריון או סוניה פרס היו נשים חזקות, אבל בין דלת אמות, לא פשוטות בעליל. כל אחת מהמקום שלה, אבל הם החליטו בסופו של דבר להישאר מחוץ לאור הזרקורים. ואם אתה נמצא בתוך אור הזרקורים, ואם אתה חלק ממה שקורה בחיים הפוליטיים של ראש הממשלה, ואם אתה חלק ממערכות הבחירות, ואם אתה ברור, חי ורושם... ברור, יאיר נתניהו חלק... נכון, יאיר נתניהו... אגב, בהקשר הזה אני מסכים איתו לגמרי, שמשפחת נתניהו גם צריכה לשמור על מקומה מאחורי הקלעים, ולא להביא את הצעה לפרונט, מי שייכנס לחזית שלא יבוא בטענות. כלומר, אתה חושב שהעובדה שיאיר נתניהו הוא שחקן פוליטי לחלוטין במגרש התקשורתי, זה דבר שהוא לרועץ מבחינת משפחת נתניהו, או שהוא כן, הוא כן מסייע להם? את שואלת אותי או אותו? את יהודה. תראי, אני לא אוהב כל אמירה, לא הייתי עומד מאחורי כל אמירה שהוא אמר מאז ועד היום, יש דברים שהם באמת לא ראויים ולא מתאימים. תמיד אבל צריך להיות מישהו שעושה את העבודה השחורה. האם זה צריך להיות בן משפחת נתניהו? מסופקני. אני חושב שזה קרוב מדי לראש הממשלה, והפגיעה, הבומרנג חוזר אליו חזרה, ולא הייתי ממליץ על השיטה הזאת. יש מספיק אנשים מסביבתו של נתניהו שיכולים לעשות את העבודה הזאת בצורה מיטבית, מבלי שזה הדבר יפגע בראש הממשלה. אריק, משפט סיום שלך. גם בנושא הזה של יאיר נתניהו, בסוף אנשים אומרים, הכל הוא כל יאיר, אבל הידיים ידי נתניהו. אנשים רואים את המשפחה הזאת שחלק יגידו שהיא באמת מחוברת בעבותות, בצורה מאוד מאוד חזקה. כל מילה שנאמרת מטעם מישהו מתוך בלפור, היא כמובן חלק מהמכלול עצמו של משפחת נתניהו. וצריך להבין שהדברים האלה פוגעים, גם בבנימין נתניהו בוודאי. פוגעים או מסיים, כל אחד איכשהו רואה את זה. כן, ושוב אנחנו חוזרים לפוזיציות. אריק בלומברג, יהודה איזיקוביץ', תודה רבה שהייתם איתנו, לילה טוב. תודה לך. מצוין. אנחנו עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות. מיד אחר כך מעניין אתכם לדעת מי הם אותם שני רבנים גדולים שהלכו היום לעולמם. תישארו איתנו. שבנו ועכשיו נאמר לילה טוב לדוקטור צחי הרשקוביץ, המחלקה למחשבת ישראל בבר אילן. לילה טוב, שרה. בוא נגיד כמה מילים על כל אחד מהגדולים שהלכו היום לבית עולמם, הרב סולובייצ'יק והרב שיינר, ככה תן לנו קצת על כל אחד מהדמויות. שני אנשים מאוד חשובים, מאוד גדולים, כל אחד בתחומו שלו, שני תלמידי חכמים גדולים, על אף שיש להם חיבור מסוים, הם ייצגו עולמות תוכן די שונים.
מבחינת הזיהוי והשיוך האידיאולוגי. הרב סולובייצ'יק נצר לשושלת האצולה של בית סולובייצ'יק, נכדו של חיים מבריסק, בנו של הגריז, רבי יצחק זאב, סולובייצ'יק נטע בדרכי אביו יותר לכיוון מאוד מאוד אנטי-ציוני, במידה מסוימת חבר אפילו לעדה החרדית שהיא ברובה חסידית, על אף שהוא היה ליטאי מובחק. כן, בוא נגיד, קודם כל על, על, הוא ראש ישיבת בריסק, נדבר רגע על, אולי על הזרם הזה של בריסק, זה לא חסידות, להפך זה אלה ליטאים, אבל מה מאפיין אותם? בריסק זו גישה, זה בעצם שם קוד, כמובן עיירה בליטא, היום זה רוסיה הלבנה, אבל במקור זו בעצם שיטה רעיונית בעלת מאפיינים תלמודיים, למדניים מאוד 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 עמוקים, גישה אנליטית לניתוח מקורות התלמוד, שרבים מההולכים בדרכה מתיישבים ללימוד הגמרא עם המון המון מאמץ שכלי, לומדים את הגמרא בצורה מופשטת ומאוד מאוד מעמיקה, יש להם לרוב נטייה מאוד להחמיר מבחינה הלכתית, מתוך רצון לחשוש לכל הדעות והשיטות ההלכתיות. באופן עקרוני, שיטת בריסק... תן דוגמה להחמרה הלכתית אחת, ככה שאנחנו נבין. החמרה הלכתית מאוד מעניינת היא לא ללכת עם ציצית בשבת. בגלל החשש שמה, בחלק מהשיטות, הבגד שאותו אנחנו לובשים היום, איננו עולה בכל ה... איננו מתאים לכל התנאים של הציצית המקורית, ואז אם נלבוש אותו בשבת, יש בזה הוצאה מרשות לרשות. כלומר, מרוב שמחמירים בדיני שבת וחשש מהוצאה לרשות לרשות, אפילו לא לובשים ציצית בשבת. דוגמה אחת. כן. זו בעצם שיטה מאוד מאוד ייחודית, שהשפיעה השפעה אדירה על כל עולם התורה הליטאי ב-150 השנים האחרונות. ואתה ציינת קודם על הקשר לציונות, אנחנו יודעים שבעצם ממש תפיסת עולם אנטי-ציונית מובהקת, הרב קוק בזמנו אז אמר עד כמה קשה אל מול בריסק בעניין הזה. דווקא הרב קוק היה ביחסים מסוימים עם רב חיים מבריסק, הסבא של הרב משולם דוד סולובייצ'יק שנפטר היום, והייתה ביניהם מערכה הדדית גדולה מאוד, יכול להיות שזה גם קשור בעובדה שהרב קוק היה תלמיד של הנצי מבולוז'ין, הייתה שהיו שם קשרים משפחתיים מסוימים. זה פחות ההיבט עם הרב קוק, אבל באופן עקרוני הגישה של בריסק ככלל, ושל הרב יצחק זאב סולובייצ'יק וגם בנו בעקבותיו בפרט, הייתה גישה שהתחברה מאוד לאפיקים מאוד קיצוניים גם בעולם החסידי, כמעט אפילו סאטמר, גישה שרואה במדינת ישראל מעין מעשה שטן, פעולה שכל כולה מיועדת וכל כולה מכוונת נגד התורה, נגד יראת שמיים, נגד קיום המצוות, מנסה להעביר את ישראל על דתם. באופן כללי, עמדה מאוד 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 קיצונית, חוסר השתתפות מוחלטת בבחירות. והעמדה הקיצונית הזאת, וגם אגב, אני מבינה שהם לא לוקחים אף שקל מהמדינה לטובת מוסדות הלימוד, העמדה המתבדלת הזאת והקיצונית, היא זו שלדעתך הביאה לתמונות שהיום ראינו? כלומר, זה חלק מהעניין בעיניך? אני אגיד לך את האמת, שמתחילה ככה חשבתי, אבל אחרי שראיתי את הלווייתו של הרב שיינר הערב, אני נאלץ לחזור בי. אוקיי, תסביר למה. הרב שיינר, זכר צדיק לברכה, היה חבר מועצת גדולי התורה של דגל התורה, איש הזרם הליטאי המיינסטרימי, בניגוד לעמדתו של הרב סולובייצ'יק, קשור ומחובר היטב לעולמם של גדולי הדור הליטאים בני ימינו, כדוגמת קניאבסקי, הרב גרשון אדלשטיין ואחרים. הוא בעצמו ביטא עמדה מאוד מאוד זהירה ומחמירה כלפי התקהלויות והתאספויות בתקופת הקורונה. הרב אדלשטיין עצמו נמנע, על אף שהוא קרוב משפחה שלו וידיד אישי, נמנע מלהגיע להלוויה, והייתי בטוח שהלווייתו תראה אחרת. הייתי בטוח שישמרו שם כללי הזהירות, לפחות שהיא תהיה מצומצמת, ולמרבה הצער, אלה לא התמונות שראינו, אני עדיין חושב איך לעכל את זה. זה אומר משהו, אבל יש כאן בעיה. אני רוצה רגע להגיע לעוד משהו כדי שנספיק. אני מבינה שהרב שיינר והרב סולובייצ'יק קשורים גם.
יש פה קשר מאוד מעניין, ישיבת קמניץ שהקים אותה הרב שיינר, ושבעצם בראשה הוא עמד, קרויה על שם רב ברוך בר לייבוביץ', מי שהיה אחד מבחירי תלמידיו, שרב חיים מבריסק. הרב שיינר עצמו למד בישיבת רבי יצחק אלחנן בארצות הברית, והוא בעצם חניך של אסכולה בריסקאית יותר מתונה, הוא היה בקשר עם הרב סולובייצ'יק, בן דודו של הרב משולם, דוד סולובייצ'יק, הרב יוסף דוב סולובייצ'יק, מי שהיה נחשב אחד מראשי הציונות הדתית בארצות הברית בעשורים האחרונים. הוא היה החזיק בעמדה הרבה יותר מתונה ביחס למדינה, והוא היה חבר גם בגופים שבעצם פעילים בכנסת ישראל, וכמובן גם נוטלים חלק בפעילויות הפרלמנטריות ואחרות במדינה, תלמידה ואומנם לא משרתים בצבא, אבל בכל זאת לא הייתה לו עמדה כן. כל כך שלילית במדינה, אבל באמת הם מגיעים מבית מדרש די דומה. כן, אנחנו נאלצים לסיים פה. אני רוצה להודות לך, דוקטור צחי הרשקוביץ, שנתת לנו ככה קצת להכיר שניים מגדולי הדור של היום, הרב יצחק שיינר, ראש ישיבת קמיניץ, והרב דוד משולם סולובייצ'יק. שניהם הלכו לעולמם ממש... למה שניפגש גם ונדבר עליהם בחייהם. נכון, ושניהם הלכו לעולמם ממש זכו לאריכות ימים, אז נגיד את זה גם. תודה רבה. לילה טוב. לילה טוב, ואנחנו כבכל לילה מסיימים עם פסוקו של יום, ועכשיו נאמר לילה טוב לאוריאן שוקרון, מוזיקאי, מנצח תזמורת על מוגרביה. לילה טוב, שרה בק. לילה טוב, איזה פסוק בחרת לנו? אז האמת שלא בחרתי פסוק, בחרתי בעצם משנה ממסכת יומה, אבל שאני אקרא אותה שנייה אחת, מי שנפלה עליו מפולת, ספק חי, ספק מת, ספק הוא שם, ספק אינו שם, ספק נוכרי, ספק ישראל, מפקחים עליו את הגג. מצאו הוא חי, מפקחים עליו, והיא מת יניחו. ומצאתי את הטקסט הזה, לא הכרתי את המשנה כאילו בלי שפגשתי בעצם בכלל בשיר של הרב אלחנן ניר. שהוא בעצם משחק עם המילים של מה שקראת עכשיו. רגע, בוא נבין רגע את זה. מי שנפלה עליו מפולת, כן? מישהו שקבור מתחת למפולת, אנחנו לא יודעים אם הוא חי או מת. נכון. ספק הוא שם או ספק אינו שם, מפקחים עליו. כלומר, עדיין זה אומר שדואגים, נכון? הכוונה כאילו מתחילים בעצם להעיף את האבנים או להציז את האבנים בשביל לגלות שהוא בעצם חי, שהוא okay. נמצא שם. אז בוא נראה את השיר אפילו של... אפילו שיש כל כך הרבה ספקות. כן. עכשיו בוא נראה את השיר של אלחנן ניר, שכתב בעצם בעקבות אותה פסקה. כן. אני אקריא, ומי שלא נפלה כן. עליו מפולת, והוא ספק חי, ספק מת, ספק שם, ספק אינו שם, מי בכלל יודע ממנו? וכמה ספקות שיש בו, וכמה רעדים וגדרות דם הוא הנפש, שחיטות קטנות בבריד, והשיטה פורחת, ואין מי שיפקח עליו, יפרוס אליו כפיים בתפילה ויאמר לו, ברוך אתה. ירים את ראשו, יביט ויאמר לו, אתה נראה טוב היום, אולי תקפוץ לקפה. מי בכלל יודע ממנו? וואו, זה חזק. אוריאן, קודם כל תודה רבה. למה זה דיבר אליך? למה הבאת לנו את זה היום? אז טוב, בתקופה הזאת שאנחנו, במיוחד אני מרגיש בחודשים האחרונים ש... כל הזמן סופרים את ה... וזה כואב וזה קשה, ואת החולים קשה מאוד, ואת החולים שמצטרפים לקורונה, ואת כל ה... אני מרגיש שאני באופן אישי, אני כאילו, שביקשתי ממני, אני הבאתי את זה כדי להזכיר לעצמי את כל מי שלא נפלה עליו מפולת, את החברים שלי שנמצאים כבר שנה בבית לא עובדים, אני מעולם של מוזיקאים, גם אני לא עובד המון, אבל יש לי פה ושם, אני יוצר, אבל יש לי המון המון חברים, שחקנים ומוזיקאים שלא נפלה עליהם מפולת, אבל בעצם כנראה שנפלה עליהם מפולת, ואני מבקש מעצמי ומחברים שלי לשים לב אחד לשני, לשאול אותו, אולי תקפוץ לקפה היום, אולי אתה רוצה לשתף אותי, מה קורה, מה המצב, מה שנוכח, איך אני יכול לעזור. וזה לא צריך דברים כל כך גדולים, אנחנו מתעסקים כל הזמן, התקשורת כל הזמן מתעסקת בעצם בכמה חולים מוספים היום, וכמה מתים לא עלינו, אבל יש לנו פה את היכולת להסתכל על אנשים שהם לא נפלה עליהם מפולת,
ולתת ולהיות שם בשבילה. אוריאן, זה כל כך כל כך חשוב מה שהבאת, ולפעמים שיר יכול להגיד כל כך הרבה. ברור, לא נפלה עלינו מפולת, אבל באמת שבסופו של דבר נדמה לי שעל כולנו יש איזושהי תקרה נמוכה, והעניין הזה של לשים לב. תודה גם שהכרת לנו את השיר הזה של אלחנן ניר, ותודה שהיית איתנו, וזהו, עוד מעט רואים את הסוף, אנחנו מקווים ככה. רואים את האור בקצה המנהרה. אוריאן שוקרון, מוזיקאי, מנצח תזמורת, באמת מהמופלאים שיש. אתם צריכים לשמוע דברים שלו, תחפשו אותו, הוא גם הוציא לא מזמן דיסק משלו. תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב גם לכם, תודה שהייתם איתנו, נהיה כאן גם מחר, בשעה 11 לסכם את כל אירועי היום, להתראות. We'll be right back.